שלום, הגעתם למלון דפנה 125, דירת ארבעה חדרים יפהפייה שנכנסת לפינוי בינוי, וגם עכשיו יש לנו דירה יפהפייה עם סלון ופינת פסנתר, תראו איזה יופי. יש שתי מרפסות לדירה הזאת, אחת שפונה לגבעת התחמושת, תראו איזה יופי. ו... דירה ייחודית מאוד, שילובים של עץ ואבן. יש כאן פינת אוכל, יש כאן מטבח גדול עם פינת שירות. קיריים כאן עם חלון מעל בגינה, במטבח. זה מאוד חשוב. וחדרי שינה, כאן זה החדר הורים. שיש בריזה, אתם עכשיו זה מתנופף באוויר. יש כאן מקלחת ושירותים. כאן עוד שירותי אורחים. עוד חדר של המספר 2, וזה חדר מספר 3, ובחדר מספר 3 יש לנו הפתעה, תראו את הבריזה, תראו איזה יופי. יש כאן יציאה למרפסת גדולה מאוד. מרפסת סוכה גדולה מאוד. תראו איזה בריזה יש כאן בדירה. דירה פשוט נפלאה.